קונים לי חולצות. Sea of Fly. Sea of Fly. זהו? זהו. מסתכל עליו. איזה חולצות יופלן? כאילו, כל חולצה? טריקו כאלה, כתוב. צילמת אותו בוביק? מודפס Sea of Fly. רגע, הוא מקווה. אבל אנחנו מסתובבים עם חלוקים. חלוקים לבנים. אני משתדל שלא להסתובב עם חלוק, הוא מפריע. כמה זמן? השמש מפריעה לך? הוא מלכלך את הבגדים, יראה. הוא נהנה מזה, תראה איך הוא אוכל את זה. פעם ראשונה הוא אוכל כל הוא לא יודע עוד לשמור את זה בפה. לא, שרירי הפה עדיין לא פעילים. פעילים, הוא לא יודע להפעיל אותם. תצחיק אותו, יש לו זבובה באוזן. הוא לא שם לב. לא אכפת לו. יש לך זבוב באוזן? הוא מרוכז עכשיו בכותל. כן, בכותל. מתוק, אתה ילד נוח. הוא ילד נוח. כן. מאוד.